בוקר. רגע, רגע, נהג. נהג. אוקיי, אנחנו סופית עכשיו באוטובוס. נעשה לכם את כולם. הרוח כאן מעיפה. חוץ מזה שהיא קרה. יש מקום אימים, מה שהולך כאן זה לא להרחיב. אנשים לא מסתובבים ברחובות, נראה לכם מה קורה. פשוט טבילת קור. לא, לא אותן רוחות כמו קודם. טוב, אז אני אעשה לכם כאן סיבור מה שהולך. קיבלנו חולצה וצמיד וכפפות וכובע. בקיצור, יכולנו לחסוך מזוודה. אז בואו תראו מה העומד גרה הזאת. וואי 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 וואי, אמא, יש לי כבר ריר. מוצרים של אהבה, ים המלח, ספרי בישול, קונדיטוריה מנתיבות. איך נקראת הקונדיטוריה? ניחוחות חיים. ניחוחות חיים, שלום. מי זו? וואו. מי זו? למי את זה? ליוטיוב. אתה לא מבאר? כן. לא, אני מבאר אותה למי, חשבתי לה... תביא את זה לחיים שהוא יחזור מהטיול. וואו, מאיזה שעה אתם פה? חמש פעמים. יואו. וואו, טוב, יש לנו גם את חומוס אליהו. וגם אליהו נמצא כאן בחומוס אליהו, שזה ממש משעשע. ואתם תראו אותו בכלל, תופתעו. טוב, אוקיי, די, אני יודעת, אני יכולה ללכת לעבוד יותר. אני אוהב לאכול מלעבוד. כמעט רגילה? כי אני אוהבת כמויות, אני יודעת, אני אוהב לאכול, שיש מתכון. לא, הוא עדין, הוא טעים. חומוס חבלזי. טוב, מה זה הולך להיות כאן? פשוט... די, די, אני לא יכולה, לא יכולה. החולשה שלי זה בשר. והנה, מה... או, פדין. טוב, הוא שמעתי שהוא אחד התותחים שיש בטורונטו. הוא בועז, הוא מבשל. שלום. שלום, קרוב. זה בועז. אתם לא יודעים גם עוד מי יש כאן. תם, תדדה. אבי לוי. אבי לוי בכבודו בעצמו. זה לנו כאן. לפנים. היי, מה נשמע? בוקר אור. וואי. יש לנו כאן פירות ירושים וחמוצים. בוקר טוב. בוקר טוב. בהצלחה. בהצלחה לכולם. כל זה, צוחי אווירה, ויש לנו כאן קפה, שוק קפה. הכל אותנטי כזה, מאלף. מאלף. ויש לנו כאן, טוב, אני רואה שקפצתי... קפצתי מה זה? היי, יש כאן את העמדה של אותו מציון ויש כאן את ארטי, ארטי שוק, חולצות ועממות ומפסות והזמנה, והם אומרים שפעם שעברה קולצה נגמר להם, אז הנה בקשה, אנחנו הולכים לגייס חיילים מהמדינה. רגע, זה לא נגמר, יש לנו פה עוד מלא מלא מלא. רגע, אני דילגתי על המקום שלנו. עוד עמדה של עמדה מיסיון, ויש לנו כאן מוצרי ים המלח. שלום, בהצלחה. וואו, איזה עמדה יפה.
איך לא? איך אפשר? ישראלי מוצרים של ים המלח ויודאיקה, וואו, מאלף. אמא שלי עושה יודאיקה ואני רואה את זה ואני נהנית. מזכיר לי את אמא של אשתי הבריאה. ויש לנו פה את הצורפים. איך לא? הצורפים. רגע, רגע, יש לנו פה עוד. יש לנו פה את גם ממלכת החלבה. בוקר טוב. שלום, בוקר טוב, בהצלחה. זה ממלכת הטחינה. מעלה. ויש לנו כאן חמוצים. בקיצור, ישראלי, וואי, רגע, לא נגמר, סליחה, אני חופרת, כן, אני יודעת שאני חופרת. ופירות ישראל, פירות של ארץ ישראל, וחדה, וממתקים, ממתקי דודו. אנחנו אוהבים לקנות ממך, עכשיו אני, עושה לי הסימון. בהצלחה. תודה רבה, גם לכם. הנה, וזה שלנו, זה שלנו, זה השקן. רוז מרים, הנה עוד היה אחותי, תראו את קודם עלי. כולם אומרים לי. אני גם רוצה, טוב, אני אחר כך. בואו גם את זה. אחר כך. אנחנו בלי רוז מרים. עושה, תשימי את הרוז מרים עליי. זה יפות. חמודה. טוב, אני קניתי לי עוגה. הכי כיף כאן היה שאפשר לשלם על כסף ישראלי. ונקפה, זה בשבילי. תודה חמודית, הנה. תראה, מה? מה את שואלת אותי? פה פפיות ירבוב, סוכר עוד מים. תודה מאמילה. לא, בסדר. אוקיי, אני בשוק מה שהולך בחוץ. שלג. תוך שנייה אני על הוואן. ראיתם מה קרה? עבר איזה 40 דקות. אמא, אני לא מאמינה. קור כלבים. אכלנו אותה בקפית, בית הנקרא. אני לא מאמינה! בואו הכל נהיה לבן. מה שבטוח, שזה טוב לאור. הנה דלית, דלית. דלית, זאת המלכה של ממלכת החלבה. זו המלכה. הנה הכתר. בוקר טוב, שבוע טוב, שיהיה בהצלחה לכולם, איזו הרגשה טובה, הרגשה של חסד, הרגשה נעימה, בהצלחה, ונחזור הביתה בריאים ושלמים בעזרת השם. עוד היה, כן, תקבלי למצלמה. אני עוד עליו. אוקיי, באתי לאבי לוי, אפשר? הנה אבי לוי בכבודו ובעצמו בסטורי שלנו. אהלן, בקורונטו, הכרה. אז אנחנו הולכים שורציה עם אנטריקוט. נו, אני עדיין מחכה לך שאתה רואה. אז הנה הגעתי. יאללה. תודה. כמה דקות? מה כמה? עכשיו אני עושה לך, הלאה. כן, יאללה, תכי לי. זה לא מופלטה. אוקיי, אז לקחתי לי מופלטה עם אנטריקוט וסלט. זה מה שהולך כאן. אז אתה מצטרף אליי, החמוד הזה. Okay.
הכל, אבל זה גם כתר. אז הוא לא בא להוריד את זה. לכאילו מה הולך כאן. וזאת האומנית. כל זברות פשוט מנצנץ לי בעיניים. יש גם באינטרנט, אנחנו עכשיו נראה לכם את המחדת, הכל זה גם פרווה אמיתית. עדיין יש המבורגר וצ'יפס, ויש המבורגר וצ'יפס.